אשר חברת האינטרנט המובילה בישראל נותנת לכם. נטוויז'ן, מתחברים עכשיו. אינטרנט זה נטוויז'ן, זה נטוויז'ן, זה אינטרנט. חברת האינטרנט המובילה בישראל. אין סיבה להתפשר. בויון של כנור, אבקת המרק הטובה בעולם. עד שהייתי מצליחה לסדר את השיער, הייתה כבר נגמרת המסיבה. היום? אין שום סיכוי. לחות לשיער של נטורל פורמולה. מסדר לך את הראש בשתי שניות. בלי שטיפה, בלי שטויות. חדש בקולנוע, קשקש בכלב. Get some, you leaked it. הקומדיה שכל אמריקה מדברת עליה. You want me to produce your war? Thank the Oscars, that's where we came to you. זה נראה אמיתי. Give me some screaming. אבל זה מעולם לא קרה. רוברט דה נירו, דסטין הופמן, מועמד לפרס האוסקר. קשקש בכלב, בבתי הקולנוע. הרבה מברשות שיניים מבטיחות את בריאות השיניים והחניכיים. מדוע אורל בי, המברשת שיותר רופאי שיניים משתמשים בה בעצמם? בלי ספק בזכות חידושים כמו מברשת אדוונטג' עם ניקוי בכל אורך הסיב. שלא כמו מברשות שיניים רגילות עם סיבים חלקים, לאדוונטג' סיבי מיקרוטקסטורה להסרת פלאק בעזרת הסיב כולו ולא רק בקצה. לסיבי מיקרוטקסטורה שטח ניקוי גדול פי שלושה. אדוונטג' מאורל בי. אין פלא שיותר רופאי שיניים משתמשים במברשות אורל בי. לוריאל פיתחה את טיפוח העתיד, Future E. זוהי הלחות של העתיד. Future E מספק ויטמין E טהור השומר על מראה אור צעיר. זהו חידוש. אורך עשיר בלחות. אני מרגישה את זה. בתוך שבוע האור חלק יותר. אני רואה את זה, הוא נראה צעיר יותר. פלניטוד Future E של לוריאל פריז. לוריאל כי מגיע לי הטוב ביותר. מערכת השינה המתכווננת של אמונח לוקחת אתכם לבילוי מושלם בחדר השינה. בילוי בחדר השינה, לזה בדיוק אמונח מתכווננת. ועכשיו מבצע, תנו את המזרן הישן שלכם ותקבלו עד 1,500 שקלים הנחה ברכישת המתכווננת של אמונח. כאן טל מערוץ הילדים, יש מבצע פורים מדהים בהיפרטוי. קונים תחפושת אחת ומקבלים את השנייה בחצי מחיר. תחפושת שנייה בחצי מחיר! שיואו! בנוסף, בלעדים למחזיקי ויזה קל 50% הנחה. 50% מערך הקנייה תמורת נקודות ויזה קל. היפרטוי הכיף מתחיל במחיר. גל, גל לך בולרו. תודעה מרגיעה, משהו מיוחד קורה במלון נירוונה ים המלח, פרטים במערים. הנני כאן. הנני כאן, יהורם גאון. למעלה מ-35 שנים אני שר. הקלטתי 48 תקליטים והגיע הזמן שיהיה לי אוסף משלי. אספתי 85 מהטובים שבשיריי. הקלטתי אותם מחדש ואני שמח להגיש לכם אותם באריזה מהודרת ובצירוף חוברת ובמילות כל השירים כדי שלא תפסיקו לשיר. את האוסף שלי לא תוכלו להשיג בחנויות. צלצלו עכשיו למדיה דיירקט 03-638-8994 638-8994. ועכשיו בנטוויז'ן, שיש שבת באינטרנט ללא הגבלה. אינטרנט זה נטוויז'ן, ונטוויז'ן זה אינטרנט. 1-800-300-301. סינמה שישי מזמינה את חיי החודש הכי מצחיק בשנה. זה קורה במשפחות הכי טובות. הנה ההורים.
ההורים של הקלה. עם ההורים של החתן. You don't love me anymore. זה חייב להיגמר בבכי. כלוב הציפורי, בהקרנת בכורה, שישי הבא ב-10, רשת, לא מפסיקים לצחוק. חמישי, גבר אחד, המון נשי. סקס, סקס, סקס. עכשיו אני מרגישה מוגנת ובטוחה. מה יכול להיות טוב יותר? לילה עם שי אביבי, חמישי, שידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. יום ראשון, האם אלה ילדי תימן האבודים? מדינת ישראל פותחת 10 קברים קטנים. צוות עובדה מתעד את סוף המסע. ראשון, 9:30. עובדה. ראשון בפרקליטים. במערכת שכולה חוקית. By the book, it doesn't always work. לבובי אודונל יש רק חוק אחד. As an officer of this court, you are, I can no longer escape the truth. להציל את הלקוח. This woman poisoned her husband. My God. הפרקליטים, ראשון, 10:30, ערוץ 2, תל אב. בעולם של רמאות, חוסר אמון ובגידה. היא חייבת לזכור שהמדינה באה קודם. השגרירה, אישה בעולם של גברים, שלישי, 11:30 ברשת. בקרוב, אתם עומדים להיכנס לכלא השמור ביותר. עד יעלה. הגעתם לכל לא נכון. עד זה ארוכה. עוז, בקרוב לרשת.